מוותר. טוב. יגאל, תן אס פה אותנו, אס כזה. רבי ישראל, לשרה, בוא, החבר רובן רוצה לשתף. תתחיל בשמך למען הצופים בווידאו. אוקיי. בוקר טוב לכולם. כמו שאתם יודעים, לי קוראים ראובן משאשא, והסתרפתי למסע, הוא כל כך מאוד חשוב. אני רוצה לספר לכם על שואה באתיופיה בתקופת מלחמת העולם השנייה. ואבא שלי, אמא שלי, בעצם הוא נרצח בידי האיטלקים שכבשו את אתיופיה. והאיטלקים בעצם הם היו המשתפים של אדולף היטלר. וכשהגיעו שם, אמא שלי הייתה בת שלוש, ושם אותה את אמא שלי על גבו, בעצם איכשהו ירו בו בראש, וכן כך הוא נירג, ואמא שלי נוצלה שהייתה בת שלוש. ומה שכן, כמו שסבא שלי נרצח, כמו כ-1,000 מיהדות אתיופיה נרצחו, גופותיהם בעצם הוזרקו מהצוג ואף אחד לא מצא את גופותיהם. זה בשל יהדותם. ולכן אני מאוד גם אוהב לשתף על יהודי אתיופיה, כמה שהם באמת היו חלק מהטבח הנורא, מה שאנחנו ראינו במהלך שבוע ימים. ותודה רבה לכם. תודה רבה, רובן. תודה, רובן. תודה רבה.